התחלתי לדבר מ-ALS 2024 באוגדן של מד"א על בחילות או הקאות במטופל, בדרך כלל מבוגר, אבל אתם תראו שתעסק גם בילדים. אז קודם כל, מטופל סובל מבחילות והקאות, מה יכול לגרום לו? שלל דברים. אנחנו יכולים לראות פגיעה וסקולרית, לא יודע, איזה BPPV, או איזה וסטיבולר נוירייטיס, פגיעה באוזן הפנימית, או קריסטלין שזזו מהמקום, או משהו שעשה לו איזה ורטיגו, זה יעשה לו סחרחורות והקאות, מיגרנות. אחד מההופעות הקלאסיים של מיגרנה זה עם בחילות והקאות, עליית לחץ תוך גולגולתי, אוקיי? בתור גסטרונסטיאנט, אם יש לו חסימת מעי מאיזשהו גידול למשל, או מאיזשהו ניתוח שעשה לו הידבקויות, או משהו אחר שחוסם, גסטרואנטריטיס, מחלה ויראלית או חיידקית, שישולים והקאות, מחלות של כיס המרה, רן אלכוהוליק, חולציסטיטיס וכאלה, גירוי צבקי, לא יודע ממה, מאיזשהו אפנדיקס שאולי עשה איזו פרפורציה. תרופות, כימותרפיה, כמובן, חילות זה אחד התרופות והשליחות של כימותרפיה, שונות דיקוקסין, אלכוהול, מן סתם, וחומרים אופיאטיים, מורפיום, בהחלט יכול לעשות בחילות. צבים מטבוליים כמו הריון, הריון בחילות בהריון, היפרמזיס גרבידריום גם כמובן, קטואצידוזיס, אורמיה, צבים כלים אחרים, אוטם בשריר הלב שיכול לעשות את זה, ורן אלכוהוליק, אבית כלייתית, אבנים והכליות. אוקיי, אז זה יכול לעשות לנו את אותו בן אדם שסובל מבחילות, ואז מתחילים ABC, שהוא לא יעשה אספירציות ודברים כאלה, עירוי, ותשקול מצריך נוזלים, הוא מקיא, אולי הוא מתייבש, מינון הוא 20 ליטר קילו לשעה, בדרך כלל נשמע כמו מינון לילדים כזה, מקסימום 1 ליטר, כנס דרך כלל משהו כזה, שכל מתן זופרן, זופרן, אונדסטרון, אותו אחד שמשפיע על רצפטורים סרוטונרגיים, אפשר לתת אותו מינון מבוגרים של 4 מיליגרם, NIM, NIV, בילדים 0.15 מיליגרם, פושיטי עד 4 מיליגרם, ומנה חד פעמית. תאסור לתת אותו אם יש קיוטי מוארך, אני לא זוכר נכון, קיוטי מוארך, אני כתבתי, שאלתי את זה, קיוטי מוארך זה 460 בנשים, 450 בגברים, שימו לב להבדל, וכמובן קיוטי מוארך זה גורם סיכון להפרעות קצב בעיקר חדריות, כמו VTVF ותורסה דה פוינטס, אנחנו לא רוצים קטע קיוטי מוארך מדי, ולכן זאת הוצאה נגד לזה, יכול להעריך קיוטי, לא נרצה את זה. שימו לב שעדיף לעשות קיוטי-סי, קיוטי קורקט את זה, חשב. לפי הדופק, דחיקה ברדיקה, אני צריך לתקן. רגישות יתר וגיל מתחת לחודש ימים זה גם קונטרינדיקציה. אז אתה עושים את זה כשיש לו מטופל סובל מבחינות ההקאות, אחד מהגורמים האלה. או הפרעות מערכת העיכול, גסטרואמפרזיס, רפלוקס, זה בעצם צרבות כאלה שהחומציות עולה, תרופות של כימותרפיה, שימועים בחומרים אופיאטיים, הריון, מגן האוטם ואפטרקליט. זה כאילו ההתוויות שהם מדברים עליהן. מה התופעות לוואי של הדבר הזה? כאבי ראש, קרדיו-וסקולרי ברדיקליה, אחת קיוטי שזה יכול גם להפרעות קצב חדריות, VTVF תורסה, תגובה אלרגית כמובן עם כל הפוטיקריה ואנגיולמה, כמו הרבה תרופות שיכול לעשות תגובה אלרגית, וזה נדיר התגובות האלרגיות האלה. טוב, אז אפשר לתת את זה גם IV וגם IM, יכולים לראות פה את המילים שוב. תודה רבה לכם, זה מטופל שסובל מבחילות והקאות משמעותיות. ראיתם את המינים לזימי מתייבש, לזופרן מתי עושים את זה, מה התוויות נגד, מה המינים בילדים מבוגרים, מה התופעות בית, מה ההבחנה המדלת שיכולים לגרום לדבר הזה. תודה רבה לכם, אם יש גסטרופרזיס דרך כלל יכול להיות לקרות בכל מיני דברים, שזה בעצם המעי לא עובד מספיק מהר, למשל פרקינסון, למשל סכרת, למשל ניתוחים שפוגעים בווגוס, נגיד פרקינסון, סכרת, שפוגעים בעצבים, ואז עושים מעי שעובד לאט, מה שנקרא גסטרופרזיס, הוא איטי והוא בקושי עובד, נגיד אלה גורמים שכיחים לדברים האלה, ויש דברים אחרים. אז זה היה קצת על בחילות או הקאות במטופל, תודה רבה לכם, אם יש תיקונים מאוד ספול, בבקשה לכתוב, וזה הכל.